אני יודעת שיש לך מעט מאוד זמן פנוי בחיים, ולכן אני הולכת לספר לך ב2.5 דקות על שיטה שיכולה לשחרר לך את הדבר הזה, התקוע, שאת סוחבת כבר שנים. שיטת ה-EMR. על מה השיטה עובדת? על חרדה, על דיכאון, על כאבים כרוניים, פוסט-טראומה, על OCD, על שינוי הרגלים בדפוסים, על שחרור מחוויות עבר קשות, על כל דבר שאת מרגישה שהגיע הזמן לשחרר ושיפסיק להיות חלק מהחיים שלך. כל אחד מהדברים האלה מקלקל לך את איכות החיים, זולה לך המון אנרגיה וכולה אותך בגוף של עצמך. דמייני, איך זה להרגיש בלי הבעיה הזו? את אולי מרגישה שיש לפנייך דרך אינסופית. אולי שזה ילווה אותך לכל החיים, אבל האמת שזה פתיר וזה הרבה יותר פשוט, קל ומהיר ממה שאת אולי חושבת. גם אם את לא בדיוק יודעת על מה זה יושב או מה גרם לזה, הדרך לפתרון היא לצעוד את הצעד הראשון כדי לשחרר את המטרד הזה מהחיים שלך. איך זה עובד? EMR, שיטת ה-Eye Movement Release, היא שיטה שמעוררת את פעילות קליפת המוח בתדירות של גלי דלטה, בדיוק כמו בזמן השינה שלנו, מה שמביא לאיבוד ושחרור של זיכרונות, רגשות, הרגלים ואפילו כאבים פיזיים תקועים. ה-EMR עובדת ב4 שלבים, פשוטים, מהירים, מדויקים, יעילים ואפילו נעימים. בשלב הראשון את בוחרת אם את רוצה את הטיפול בזום או בקליניקה. בשלב השני את מספרת לי מעט על הבעיה אותה את רוצה לפתור. בשלב הבא אנחנו קובעות מטרה שעליה את רוצה לעבוד עכשיו כדי להביא לשינוי מיידי. בשלב האחרון את משריינת לטובת הטיפול בין 4 דקות לשעה, לא יותר, במקום להסתכם בטיפולים שפורסים על פני חודשים ואפילו שנים. שיטת ה-EMR מותאמת בדיוק לקצב החיים שלנו, לקצב החיים שלך, לשיפור החיים שלך ממש מהיום. אם את שואלת את עצמך, מה אני צריכה לעשות בשביל זה? זה מאוד פשוט. אל תחכי רגע נוסף. את מוזמנת להתקשר לשיחת ייעוץ ללא עלות או התחייבות. מגיע לך לחיות את החיים שלך במלואם. אני פה בשבילך.